אם יש לכם פורטפוליו של נכסים ואתם עובדים רק בלונג טרם, אתם כנראה משאירים כסף על השולחן. הסיבה הראשונה ברורה, רווחיות. ב-Airbnb מתמחרים לפי לילה, לא לפי חודש. בשווקים הנכונים, אותו נכס מייצר משמעותית יותר נטו, גם אחרי ניקיון, ריהוט ואוטומציה. סיבה שנייה, ופחות מדברים עליה, אין דייר שלא משלם, אין פינוי, אין בתי משפט, אין חובות מצטברים. התשלום נכנס מראש, השליטה חוזרת לבעל הנכס. סיבה שלישית, והיא קריטית עכשיו, רגולציה. יותר ויותר מדינות וערים סוגרות את הברז. מי שכבר בפנים עם נכס מאושר ומופעל, נמצא בעמדת כוח. מי שמחכה, עלול לגלות שעוד רגע זה כבר לא אופציה. ועכשיו, עוד סיבות שבעלי פורטפוליו מבינים מיד. גמישות, אפשר לעבור בין long term, mid term ו-short term. בלי לשבור חוזים ובלי להיתקע. שליטה בנכס, בדיקות תכופות, תחזוקה שוטפת, פחות שחיקת ארוכת טווח. מינוף עתידי, נכס שמראה הכנסות גבוהות וקונסיסטנטיות. נראה אחרת לבנק וגם למשקיעים. Airbnb זה לא לכולם, אבל למי שיש פורטפוליו, מבין שנדל"ן זה לא הכנסה פסיבית, ויש לו את הרצון לבוא וללמוד עוד דברים שיגדילו לו את הרווחיות, זה כנראה אחד הכלים הכי חזקים שיש היום שתוכלו לנצל אותם לטובתכם. רוצים לבדוק התאמה? תכתבו לי אני, ואני אצור איתכם קשר.